מה קורה חברים, כאן יאלי, והיום אני רוצה להראות לכם את כל המחוספסים שלי. אז אני אראה לכם את הקלפים ותגיבו לי בתגובות אם יש לכם את הקלפים כאילו שלי יש. ועכשיו אני מתחיל את הסרטון. אז הנה הקלף הראשון, רגע תראו אותו על המסך, כתבתי אותו בסליפ, זה המאמן הירוק. ועכשיו אני אראה לכם את הקלף השני. הנה, עכשיו אני מראה לכם את הקלף. רגע, תגיבו לי בתגובות אם יש לכם את הקלפים שהראיתי לכם. ועכשיו אני מראה לכם את הקלף השלישי. אז הנה הקלף השלישי חברים. לא לשכוח גם להגיב תגובה, תגיבו על כל מי שיש לכם. ועכשיו אני עומד להראות לכם את הקלף הרביעי שהוא הקלף הראשון שלי. איזה יפה הוא, נכון? כאילו חבר שלי הביא לי את זה. עכשיו אנחנו נעבור לקלף החמישי. טוב, הנה חברים, הקלף החמישי. גם הוא קצת יפה, נכון? נעבור לקלף השישי שהוא קלף אחד היפים. והנה הקלף השביעי, כאילו השישי, לא זוכר איזה קלף אנחנו. אז כאילו עכשיו אני אראה לכם, העסקתי אותו מהחבילה של צ'ארז, אני אראה לכם אותו עכשיו על המסך. הנה חברים, הנה, ועכשיו אני אראה לכם את הקלף השמיני. הנה חברים, הקלף השמיני לדעתי. אני אראה לכם פה עכשיו את הקלף התשעי. הנה חברים, הקלף התשעי. עכשיו אני אראה לכם את הקלף העשירי. טוב חברים, הנה הקלף העשירי, הוא אחד הקלפים האהובים עליי. אני אראה לכם את הקלף ה-11 בעוד 3, 2, 1. תראו כמה מחוספסים. הקלף הבא כאילו לא יהיה נחשב כזה מחוספס, הוא יהיה כזה נחשב חצי מחוספס, ונעבור אליו. הנה הוא חצי מחוספס, כאילו אם הוא חצי מחוספס אז שמתי כאילו בתוכו שני קלפים שזה ייחשב מחוספס. תראו, הנה הקלף השני. אז נתראה בסרטון הבא חברים, יאללה ביי.